אפליקציה? אני כרגע, אני בצילום, באינטרנט. טוב, זה השיש. השיש נהפך להיות ללבן. נאטום פה את החורים, יש פה חורים, סדקים. הכל נהפוך אותו לצבע לבן, מבריק. תחזיק, תחזיק, זה מצלם. רבותיי, אז תעשי קצת דרווינים. זה לפני הצביעה. הכל פה קטסטרופה. קודם כל הצבע מזעזע, רבותיי, מזעזע. ופה יש פה חורים, אוקיי? אני אטום את החורים, ועיצבה את כל הפלטה לצבע אפוקסי לבן, מבריק, יפה, חדש. במקום לשבור ולהוציא וארונות וקרניקה, כל הפלטה הזו היא תהיה לבנה מבריקה. אז סך הכל 3-4 שעות עבודה, יש לנו פה שיש חדש, מינימום של הוצאות, סך הכל 1,000 שקל כל הסיפור הזה, ויוצא לו פה שיש חדש, ויאללה, אחרי העבודה אתם תשימו לב. מה אתה אומר, יצא יפה? מאוד. יפה, להתראות. מחר ממשיך. רק תזכור פה. זוהר, אתה הולך? בסדר. מספיק להיום, אתה אומר. צריך ללכת לתפוס את הבחן שלי. את מי? יאללה, בסדר. נו, מה? בסדר. מה יעשה? תראו איזה יופי. תראו איך זה צבוע חדש. אחרי הצביעה, באמת זה נראה טוב, ממש טוב. זהו, זה גמור, רבותיי, זה נראה יפה, חדש, צבוע, כמו שיש חדש. לא צריך לשבור, לא צריך להרוס. זה נראה טוב, זה מבריק. תראו איזה מבריק. תראו איזה יפה. כמו חדש. בהצלחה.